מזמור נון א'. למנצח, מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא, כאשר בא אל בת שבע. חונני אלוהים כחסדך, כרוב רחמך מחף שעי. הרב כבסני מאבוני, ומחטאתי תהרני. כפשעי אני עדה, וחטאתי נגדי תמיד. לך לבדך חטאתי, והרע בעיניך עשיתי. למען תצדק בדובריך, תזכה ושופטיך. הן באבון חוללתי, ובחטא יחמתני אימי. הן אמת חפצת בטוחות, ובסתום חוכמה תודיעני. תחטאני ואזוב ואתהר, תחבסני ומשלק אלבין. תשמיעני ססון ושמחה, תגלנה עצמות דיקיתה. הסתר פניך מחטאי, וכל אבונותי מחה. לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. אל תשליכני מלפניך, ורוח קודשך אל תיקח ממני. השיבה לי ססון ישעך, ורוח נדיבה תשמחני. אלמדה פושעים דרכיך, וחטאים אליך ישובו. הצילני מדמים אלוהים, אלוהי תשועתי. תרנן לשוני צדקתך, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. כי לא תחפוץ זבח ואתנה, עולה לא תרצה. זבחי אלוהים רוח נשברה, לב נשבר ונדכה, אלוהים לא תבזה. היטיבה ברצונך את ציון, תבנה חומות ירושלים. אז תחפוץ זבחי צדק, עולה וחליל, אז יעלו על מזבחך פרים.